כשאני הייתי בכיתה ג' לא כל כך אהבו אותי. לא הייתי מקובלת חברתית כל כך, הייתי ילדה מאוד מאוד שקטה. ויום אחד הבנות החליטו לעשות עליי חרם. הם הושיבו אותי במרכז הכיתה, על כיסא, כשכל שאר הילדים עמדו מולי בלוח, והבנות עברו אחת-אחת והדביקו עליהן מסטיקים בשיער. הייתי מאוד מכונסת בתוך עצמי. ישבתי, אני זוכרת את התחושה, שפשוט ישבתי על הכיסא עם עצמי, מחזיקה את עצמי לא להתפרץ, מחזיקה את עצמי לא לצרוח או לכעוס. כשכולם מסתכלים עליי, המבטים של כולם ממש מופנים אליי, והבנות עוברות בשורה, בתורה של כל אחת, עם המסטיק שלה. אני חושבת שזו הייתה אחת הסיטואציות הנוראיות. כי זה היה מול כולם. זה היה מאוד, מאוד משפיל. הם עשו את זה כי לא הייתי כמו כולם. הם עשו את זה כי לא הייתי בת כמו כולם. לא הייתי לובשת חצאיות, ולא הייתי לובשת נעליים יפות או סרטין בשיער שאמא קנתה. וזה לא התאים להם. אז הם החליטו להעמיד אותי למשפט מול כולם. כשהגיעה הילדה האחרונה, החלטתי לעמוד, לשים לזה סוף ולהגיד די. וברגע שאמרתי את הדי הזה, וברגע שאמרתי מספיק, אני לא מוכנה שתמשיכו לעשות לי את זה, הכל עצר. לא נתתי להם להמשיך לעשות לי את זה. קמתי והגנתי על עצמי. וברגע שהגנתי על עצמי, הרגשתי שאני גאה בעצמי. אני חושבת שבאמת באותו רגע, באמת, באמת הבנתי את המשמעות האמיתית של כוחה של מילה. כמה מילה אחת יכולה לעצור את כל הדבר הזה שקורה סביבה. ואני חושבת על זה שהיום יש איפשהו איזה שירן קטנה שעוברים ומדביקים לה מסטיקים בשיער ומצלמים אותה ומעבירים את זה בוואטסאפ. וכולם יודעים על זה. אני לא חושבת שיש משהו יותר משפיל מזה. אני לא חושבת שיש משהו יותר כואב מזה. במילה אחת, אתה יכול להיות הגיבור שעוצר את הכל.